במאות ה-15 וה-16 חלה התקדמות במחקר המדעי ובהבנת עולם הטבע. התפתחויות אלו ערערו אמונות מסורתיות. עתה לא האמינו עוד כי ההתגלות האלוהית המשתקפת בכתבי הקודש היא מקור הידע העשיר ביותר בעולם. המחקר הוא זה שבעזרתו ניתן לגלות את צפונות החיים ואת האמת. אין לקבל שום דבר כמובן מאליו. גם את קביעות הדת המבוססות על פירוש כתבי הקודש אין לקבל. יש להטיל ספק בכל דבר. למשל, האם באמת משה חיבר את התורה? הובס ושפינוזה ערערו על האמונה הבסיסית שמשה חיבר את התורה. איך ייתוכן שמשה, הצנוע באדם, כתב פסוק כמו והאיש משה ענב מאוד מכל אדם? איך ייתכן שמשה כתב את הפסוקים האחרונים בתורה? הרי הפסוקים האחרונים בתורה מספרים על מות משה. אפשר להבין את המקרא רק מתוך ההקשר של זמנו. מה שכתוב הוא מה שכתוב. יש במקרא סתירות בין כתובים, בין המקרא לבין הבנתנו היום, ויש תוספות מאוחרות. יש להטיל ספק בדברי הנבואה כדברי אלוהים. שפינוזה התווה את הדרך לחקר המקרא בדורות הבאים ועד ימינו.